كيف تحت دلت؟ Fuck, je peux pas comme ça, tu vois. Bon, allez, bas le pont. Oui. Regarde. Regarde, bas le pont. Man, rosti. Lâche caravane. Bon, là, rosti, t'as vu, mais c'est ça. اوه هاي برضه المفتاح مفتاح تفتح يعني بتاخذ اللات تمام كان فاك سي في بابا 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 جاد دونت جيت كلوز جاد اوفر هير פאק, יש פה שומר ושתי סיביז. אתה אומר שיש פה הרבה ארטפקט. שמע, יכול להיות שמה שהם נוגעים, מה שהם מצלמים כזה כמו שהוא עושה שם, יכול להיות שזה כאילו משהו שאפשר לקחת? יש מצב, מה שזה רנדומלי. כאילו, יכול להיות שזה רמז למשהו שאתה יכול לקחת, כאילו, אם ראית שסיב מסתכל על זה, אז זה משהו ש... יכול להיות. אני אבדוק את התיאוריה הזאת. I'd like to test that theory. אם כן, אני פאקינג גאון. גם אם לא. אני בכל מקרה גאון. אני לא אדם טוב, אני פשוט משתם. אני לא, אני לא. יש פה שני גרד. וואי, יש פה שני ריסרצ'רס. שני גרד. Let's get the fuck out. זה נכון לסגת הפקים. They're all over the place. Watch it, guys. בונה, לא נמאס להם, אה? תראה, שני סיביז הולכים ביחד. כמו זוג. אני צריך לעשות run for it, נראה לי. לא, עד וזה לא ככה. הקייס שהוא עכשיו נוגע בו, אי אפשר לקחת אותו. היה אפשר לקחת את זה ממול, אבל את זה אי אפשר. בסדר. אני חושב שכדאי שנעשה ריצה בזה. בוא נרוץ לדלת השנייה. איפה זה? לשם? כן. יש שם ריסרצ' שם. שניים. לא, אני אמור נרוץ לבחוץ, כאילו. כי שני השומרים עלו למעלה איפה שנכנסנו. אוקיי. פאק! עוד רוץ לפה, רוץ לפה, רוץ לפה, רוץ לפה! שום אני עושה יותר מדי או לא. בוא נהם, פשוט לא עוזבים את המקום הזה. אנחנו צריכים דרך אחרת להיכנס. אחי, יש פה עוד ריסרצ' שהשמנה הגיעה לפה. אני לא אספיק לפתוח את השנייה אם נלך אליה. אז אני צריך להרוג את הסיביז. זה מלא בודיבקס. לא, אני חושב שאני צריך לעבור ביניהם כזה סניקי פיק. הנה, בוא נלך עכשיו. לא, הם שלוש פה. אני פה.
נייס עוד. מה נעשה, נו? לא, זה היה אחלה הריגה, מה הקשר? ספר לה. שזרקת מהחלון. You're a fanchero. מה? לא יודע. תחפה, אני פתח את הדלת. בבקשה שיהיה פה את הסקיורטי. שיט! אחי, הוא פה. תרוג אותו, תרוג אותו. עזוב, עזוב, פשוט תרוג, אוקיי. תכניס אותם לפה פנימה. נו, באמת. עוד סיבי. נו. נו. קח אחד מהקיקארדס. אה, לקח. קח. מצוין. בוא, נו. Come on. Come with me. Oh, dude. You know them's a speak. Hey you, move it. Then says big him to attack here. Oh, nearly to throw him to. You move it. So we could get to the other side of the room. Here. You get a move on. Here, here. Ole. Okay, akhla. ترى كذا لو يوم خسخنا كذا كسف. גם אנחנו חומיקה לא נשתמש בטייז האלה, אז כאילו השוטרים לא נשתמש. אוי, קח בודי בגז. לא, אתה לא משנה, אני אקח בודי בגז. לא, גם אני לקחתי. פאק. מה הוא רואה? אותי. שם שומר. רגע, אז כמה הרגנו? אחד, נכון? מה נהיה? For fuck's sake, man. כולי מסתובב בזה במוזיאון שאני פורץ עליו עם פאקין עם צלחת, עם צ'יריוס. You can see how intense this is. נו, מה? We're going to be a fucking hero. כן, אה? A fucking rapist. Don't get close. Okay. Well, let's move. God. No. Yeah, Daniel, out of thought effects. זה כבר פה, אתה מחפש אותם. הוא היי וולטג'. אז תפתח אותו. מה אני עושה? שרון! שרון היי וולטג'. אסאסין לא ריווייר. כן, אנחנו עושים עוד אחד. אני לא אוהב את הגישה שלו. כאילו זה כלום. Got a guard. תשמע, עם ההיסטוריה של הפיידי גנג, אני לא מתפלא שהוא מתייחס אליהם ככה. כן, אני חופש ארטיפקט. פאק. תגיד לי אם הם נכנסים לחדר. מה, מסדרון? כן. רק אחד נכנס. אוקיי, אין פה ארטיפקט בחדר הזה. קוטן גלאס. בואי, לא, בוא נתקדם למעבר.
למקום הזה נקרא לו המעבר, או מצוין. רעודון. אחד מעולה. אה, אנחנו יכולים להרוג אתכו לשלוש עכשיו. למה? האלה כאילו שיש פה... בוא נחסור, אני אלך תדע מתי נצטרך, אז יש לנו דרך. אוקיי, אין פה אף אחד. אתה רץ לשים את הקיקארד? אולד רומן, שט. אולד פי פורצ'ה ודאט אייג'מן. בבלוניאן, שט. פאק סייקארד. עוד. יש פה שומר. אז זה אומר שהוא עכשיו בדרך לפה. כן, כן. בוא נצא ונלך למעבר. God over here. כן, מצוין. מצוין, מצוין. God over here. מצוין. נלך לבדוק את החדר ההוא. תעזור לי עוד. היפי צ'יביז. רגע אחי, יש פה שומר ואני מפחד שיהיה את הארטיפקט, אז לקחתי אותו. תסמן לי אותו, כן, אני לא יכול לסמן אותו, אם אני אסמן אותו, זה מעלה לי את זה. איפה הוא הולך? אוקיי, אוקיי. בוא נלך לזרוק את הסכים. אוקיי. בסוף. I like guns. אוקיי, בוא נזוז. אל תגיד זה הריל מוני, הארטיפקט זה כלום, זה 25,000. 205,000 עוד. פה יש משהו? יש פה. כן, אה? רק אחד מהם כאילו? עוד. יש איזה אזור שאנחנו יכולים לזרוק פה את הבאגס פה בפנים, ואתה לא חייב ללכת. התרגלתי. זה מה שאני רגיל אליו, זה מה אני קורא בית, מה אכפת לך? אם אתה רואה זה 25,000. 205,000 עוד. תסתכל, יש לנו חמש באגס, קיבלנו מזה 1,025,000. אוקיי, אנחנו יכולים להיכנס עוד. יאללה בוא. They haven't seen us. קיפי, אל תשכח את המצלמה. כאילו, אני לא אשכח את המצלמה. כזה טמבל. It's a gird, אני, it's a gird. Which hurt. אה, יש לך פשוט פה. נכון. אה, יופי, מצוין, עם השתיים בחינם, כאילו. טוב, נחסים את הקיקארד מהר. יש מישהו באמצע? כן. God, don't get close. פאק. אוקיי, כששומר בא לפה אנחנו חייבים לעשות לו מחבואים. או שאנחנו יכולים להרוג אותו. כן, אבל יש עוד אנשים בפנים. אני מתאר... לא, זה יש שם את ה... עוד. אובה אנחנו הורגים אותו. אבל הם ישימו לב. לא, הם לא, הם שתיהם בצד השני. אני חושב שהם ישימו לב אחי. עזוב, אני לא אראה בו. אוקיי. אז נעשה לו מחבואים. בוא נסתכל על זה בצורה... הומיין. כאילו, אחי, הוא כל הזמן עושה את העבודה שלו, אחי. בוא ננסה כמה שפחות להרוג, באמת, כאילו. אוקיי. הוא כמו בדיסונורד. חוץ מהעובדה שאין לנו סופר פאורס כאלה, אתה יודע.
טכנית יש לנו. אנחנו סופר חתיכים. חוץ ממה שקרה לך שם. פאק אוף, I like guns. עד, מצד שני, מצד שני. רגע. שנה הוא הולך. כמה זמן נשאר לחרה הזה? אתה רואה את המונווק הזה שהם עושים מדי פעם? כן, אה? פאק, יש פה ארבעה שומרים עכשיו. עוד שני זה ייפתח. אנחנו צריכים ללכת לשם כשאין אף אחד שהולך באמצע. אוי, זה נפסח. אם אתה רוצה אני יכול לשים ECM כדי להקליק קצת המצלמה. ואז להיכנס. אוקיי, זה יהיה טוב, כן. חכה, תן להם אבל לעבור באמצע ואז. רוב הסיכויים שאחד מהם יעלה לפה. הוא כזה, למה זה נפתח? זה לא אמור להיות פתוח. אה, לא בעיה שלי. תכלס. עוד. או שיט. עוד, שים את ה-ACM, שים את ה-ACM. מהר. שמתי. פתח את הדלת. וואי, נראה לי רואים אותי בדוק. עוד, תסתכל על הקופסה אבל. נו, תסתכל על הקופסה. פאק. מה הוא רואה? זאת המצלמה, המצלמה, זה. אז אסור לנו להיות בטווח של המצלמה. אנחנו לא חייבים לעשות את זה ישר. אנחנו יכולים לחכות כדי שזה יהיה אחד פשוט יותר. מה זאת אומרת? אוקיי, עכשיו סתכל, הזמן נגמר, אז אנחנו עושים לזה האק עוד פעם, ואז זה משתנה, אז כאילו זה יכול להיות פשוט יותר עכשיו. נראה. פאק. אתה רוצה שואלה נצלם את זה ואז נגיד לך? אבל איך אני יודע מאיפה אנחנו מתחילים? הדברים האלה זה הקוביות האלה פה על הרצפה. מה זה 18 שניות למעלה? זה כמה זמן נשאר לנו לראות את הדבר הזה. בוא נפסיק להיות שנינו צמודים לקופסה עוד. למה? תזוז קצת אחורה. אבל המצלמה תראה אותי. לא, לא כל כך הרבה אחורה, קצת. ככה? כן. אבל מאיפה אנחנו מתחילים? מלמעלה או מלמטה? מה? מלמטה. אוקיי, תגיד לי מה לעשות. לא, אני אלך. כמה זה למעלה עוד? שלוש. אחי, תחזור. פאק! רגע, מה עכשיו? יוצא מפה. לא, אבל אותו דרך, לא? מה? לא אותו דרך, לא? אותו דרך. אתה לא עושה את האק חדש? פאק, אני לא יודע. לא, אני זוכר את הדרך. בוא. זדיינים מפה, זדיין מפה. Let's get the fuck out. Let's fucking run. We got what we need, let's run. אוקיי, אנחנו צריכים לחכות להליקופטר. Oh, for fuck's sake. אוקיי, בוא נעשה ככה עוד. אנחנו צריכים למצוא איפשהו להתקמפר, כדי שלא יפגעו בנו. רגע, למה נעשה קאט גלס? מה? אני כזה חותך את הגלס לאט לאט. איפה יש לוטינג? אין לוטינג? לא, זרוק... איפה אתה?
אני לא יודע אם נצליח. אנחנו נצליח, אנחנו נצליח. יש לי קווין, דניאל. מה יש לך? קווין. אל תדאג. אוקיי, one minute, one minute. אוקיי, דקה אחת, דקה אחת. בעצם אני יכול לעשות להם סטן. אה, וואו, זה יהיה מצוין. לא, לא, אני לא יכול, כן. נייס, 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 נייס. איפה הדיימון? עליי, עליי. קייש! פאק, נגמר לאמו. רוץ, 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 רוץ. לא רואה כלום. פאק. לא, לא פגעתי, לא פגעתי את התיק. זרוק כבר. בוא כבר, דניאל, לפה, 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 לפה. Yes! You deviated from the plan. Nevertheless, you recovered the diamond. I'm impressed. Your portion of the proceeds is in transit. No, I'll take it just escape. Enjoy your payday. I will be in touch. למה קשה payday? תסתכל כמה XP אנחנו מקבלים עכשיו. וואו! למה זה לא זה זה? זה עושה לי waiting for server. מה? זה עושה... קיבלנו יותר ממיליון XP עוד. לא קורה כלום. אוקיי, רגע, שלוש. ארבע. חמש. שש. מה שש? שבע. מה שבע? שמונה. מה שמונה? חכה, תשע. כמעט 10 רמות עליתי מזה.